שלום, מרחבה, היום עושים כוסה מחשי, יעני בטנג'אן, חצילים, כוסה ו פלפל. אהלה וסהלה, עושים כוסה מחשי. עכשיו מעשן, יעני עכשיו עושים, מוצאים מה שיש בתוך הכוסה והבטנג'אן, מה יש בחצילים, מנקים בפנים, שיצא ככה, אתם רואים? ככה. יאללה, בוא נמשיך. עכשיו המתכון, המתכון אורז ובשר, ועכשיו אני מסביר לכם איך עושים את זה. מוסיפים את הבשר, זה האורז, שמים פלפל שחור, בהרת, זוזת הטיב, זוזת הטיב, מלח, והכי חשוב, מג'י, מרק מג'י. واحد اثنين رخي خشوف شمن زيت زيت زيتون شمن زيت اخشاب صميم بفنين تمرين رؤيم اخ شوي شوي دات لك اخي خشوف شي حتي لو عد الصوب اني مخنسين اذبا מרגישים שיש בפנים, חלאס, להפסיק, אוקיי? בואו נמשיך. עכשיו, למה שמים חצי? כי האורז מתפשפש, שאני גודל בפנים. לא צריך הרבה עד הסוף. אצבע, זה החצי. הפלפל, גם אותו דבר. אוקיי, איך סוגרים את זה? שמים עגבניה. שופו, עגבניה. זהו. סגור. שייף, סוגרים בעגבניה, הכל בעגבניות. גם הכוסה מחשי שמים, אתם רואים? סגרתי. הפלפל מסדרים לבד, והכוסה מחשי והחצילים לבד. החצילים, חבר'ה, הכי חשוב סדר. ומבשלים עכשיו כוסה מחשי. לוקחים עגבניות, הכי חשוב עגבניות, חותכים אותן ולוקחים מקסרון קטן ו... שמים כף וחצי ויטה, מרק ויטה, יעני בלחלטשן, ככה מוסיפים את הרסק עגבניות, מוסיפים מים חמים, הכי חשוב לשים צלחות. למה צלחות? כי זה מחזיק את כולם. עכשיו טועמים. חבר'ה, לאט לאט, זה חם. כוסה מחשי וחצילים.